בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה השליחה המיוחדת לנושא השואה במשרד החוץ האמריקאי, ראש המשלחת האמריקאית לברית הבינלאומית לזכר השואה איחרה שרי דניאלס ביקרה ברומניה. היא התקבלה על ידי מזכירת המדינה של משרד החוץ הרומני דניאלה גיטמן. הדיונים התמקדו במאמצי רומניה וארצות הברית להילחם באנטישמיות ולקדם חינוך, מחקר והנצחת לשואה במתכונות בינלאומיות קלאסיות ובשיתוף פעולה דו-צדדי. הצד הרומני הצביע על התפתחויות האחרונות ברמה הלאומית במאבק באנטישמיות בהתייחס לאימוץ במאי 2021 של האסטרטגיה הלאומית הראשונה למניעת ומאבק באנטישמיות שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבור בשנאת העם. כמו כן צוינה העובדה שבתחילת 2021 מונה נציג מיוחד של ממשלת רומניה לקידום מדיניות, הזיכרון, המאבק באנטישמיות ובשנאת זרים. גדמן אישרה את מחויבותה הנחרצת של רומניה להמשיך במאמצים לקידום חינוך, מחקר והנצחת השואה, והזכירה את פתיחת המוזיאון המוקדש לקורבנות הפוגרום ביש שבצפון מזרח רומניה, תמיכתה של רומניה בפיתוח האסטרטגיה הראשונה של האיחוד האירופי למאבק באנטישמיות, והמאמצים המתמידים לקדם את הגדרת העבודה של האנטישמיות שאומצה על ידי איחרא. שרי דניאלס בירכה על המנגנונים שרומניה פיתחה למאבק בהכחשת ועיוות השואה. היא הביעה הערכה על חנוכת המוזיאון המוקדש לקורבנות הפוגרום ביש, מוסד שיתרום לתהליך החינוכי על השואה. היא אישרה מחדש על פתיחותו של הממשל האמריקאי לשיתוף פעולה עם רומניה בהקשרת מורים המלמדים על השואה, בניהול פרויקטים מחקריים בתחום ובמאבק באנטישמיות ובהכחשת שואה ועיוותה. חבר הפרלמנט הליברלי אלכסנדר מוררו, הנציג המיוחד של הממשלה לקידום מדיניות זיכרון מאבק באנטישמיות ובשנאת זרים, הציג בפני דניאלס את ההתקדמות שעשתה רומניה בקידום מדיניות זיכרון השואה, במאבק באנטישמיות ובהכחשת השואה בחצי שנה האחרונה. נדונו האירועים לציון 80 שנה לפוגרום ביש משנת 1941, חנוכת המוזיאון המוקדש לקורבנות הפוגרום ואימוץ האסטרטגיה הלאומית למאבק באנטישמיות, שנאת זרים, הקצנה ודיבור שנאה. הצדדים דנו גם על המוזיאון העתידי המוקדש ליהדות ולשואה ברומניה, אשר יתרום להבנה טובה יותר של השואה בקרב צעירים רומנים. מוראו הציג בפני הפקיד האמריקאי כמה מהצעות החקיקה והמוסדות שנבנו כך, שעובדות הכוחות בפעולות אנטישמיות ושנאת זרים יכולות להיחקר בצורה יעילה יותר על ידי הרשויות. במהלך הפגישה נדונו חשיבות החינוך בנושא השואה ותמיכתה של ארצות הברית, שיכולה להעניק לרומניה באמצעות תוכניות שתוכננו במיוחד עבור קבוצות יד אסטרטגיות, תוך מעורבות מוסדות חינוך ומחקר אמריקאים. נושא הזכויות של ניצולי שואה ברומניה מתגוררים בארצות הברית, אך מעמדם כניצולים עדיין אינו מוכר על ידי אף מוסד רומני, טופל גם הוא. אנו מחפשים פתרון עולמי כך שניצולי שואה מרומניה שהתיישבו במדינות אחרות, יוכלו ליהנות מכל הזכויות המגיעות להם, אמר מוררו. שרי דניאלס נפגשה גם עם סילביו וקסלר, נשיאה פדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, איתו היא דנה בתוכניות שבוצעו על ידי הפדרציה, אך גם על ניסיונות לשקם פושעי מלחמה והתנועה הלגיונרית. הפקיד האמריקאי ביקר גם במרכז לחקר ההיסטוריה של יהודי רומניה, וילחם פילדרמן בבוקרסט. נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, סילביו וקסלר, נפגש עם שגרירת צרפת בבוקרשט, לורנס אוהר. הדיונים התמקדו במימוש תוכניות חינוך והנצחה משותפות, האירועים האנטישמיים האחרונים ברומניה, שיפור המורשת היהודית ברומניה והפעילות שביצעה התאחדות הקהילות היהודיות ברמה הלאומית. שגרירת צרפת ביקרה גם במוזיאון להיסטוריה ותרבות של היהודים בבוקרשט. לפי דברי נציגי המוזיאון, התרשמותה של השגרירה הייתה חיובית. ביאש, שבצפון מזרח רומניה, נפתח לציבור בית המוזיאונים, מתחם של חמישה מוזיאונים, כולל המוזיאון של ההיסטוריה של הפוגרום ביש. בית המוזיאונים מנוהל על ידי המוזיאון הלאומי לספרות רומנית ביש ושוכן במפקדת המשטרה לשעבר. שם התרחש אחד הפרקים האפלים ביותר בתולדות העיר ובתולדות רומניה, טבח של יותר מ-13,500 יהודים בסוף יוני 1941. מוזיאון הספרות יפעל בבית המוזיאונים לצד מוזיאון השירה, מוזיאון התיאטרון היהודי ברומניה, מוזיאון הילדות בקומוניזם ומוזיאון הפוגרום. מוזיאון הפוגרום ביש שהוקם על ידי המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל, בשיתוף מוזיאון הזיכרון לשואה בארצות הברית, נחנך לציון 80 שנה לאירועים אטראגיים שבין 28 לבין 30 ביוני 1941. באולמות התערוכה מוצגים תצלומים מהתקופה של הפוגרום, הולוגרמה, עדויות של ניצולים, מסמכים וחפצים. המוזיאון לתיאטרון היהודי ברומניה נפתח ביאש, העיר בה נוסד התיאטרון המקצועי הראשון בשפה היידיש בשנת 1876, ומשחזר את הרגעים החשובים של התיאטרון היהודי, כשהוא מנצל את מורשתם של מוסדות תרבות המייצגים אותו ברומניה. המוזיאון כולל תערוכה קבע המתפרסת על פני 11 חדרים. המוזיאון לספרות רומנית מנצל מסמכים רבים וחפצי מורשת המשלב נוסחאות תערוכה ייחודיות. בתערוכת הקבע מוצעת פריצה לתולדות הספרות הרומנית, המאורגנת ב-14 עולמות סוגה. מוזיאון השירה המוזיאון הראשון ברומניה המוקדש לרעיון השירה כולל תערוכה רעיונית בשפה אומנותית מקורית. יוצר הקונספט כולו הוא יון ברבו, אחד האומנים החזותיים המפורסמים ביותר ברומניה. מוזיאון הילדות בקומוניסט כולל תערוכה, קבע, המחולקת לשני חלקים. האחד משחזר את האווירה של כיתה ספציפית בתקופת הקומוניסטית, והשני מוקדש לאווירה הביתית של הילד באותם הזמנים, שם משוחזרים חפצים מוכרים ומשפחתיים שונים. בין התארכים 25 עד 31 ביולי 2021 בטולצ'ה שבמזרח רומניה, מתקיימת המהדורה ה-16 של פסטיבל השבוע הבין אתני. הפסטיבל מאורגן בתמיכה הכספית של מועצת מחוז טולצ'ה. בין המשתתפים בפרויקט ניתן למנות את הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, אך גם אגודות של קהילות אתניות אחרות, טורקיות, רומא, רוסיות, הרומניות, אוקראיניות, ארמניות, גרמניות, טטריות ויווניות. הופעות אומנות מתקיימות מדי יום על הבמה בכיכר האזרחים. בקאסה אברמידה מתקיימות שבע סדנאות שנועדו לקדם מלאכות מסורתיות. להקת המחול חברים של הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה מייצגת את הקהילות היהודיות באירוע.